הכנסת, להלן תוצאות ההצבעה על ההסתייגות: 32 בעד, 51 נגד. אני קובע כי ההסתייגות לא התקבלה. ומשהוסרו כל ההסתייגויות, אנחנו נצביע כעת על הצעת החוק בקריאה השלישית, הצבעה אלקטרונית. ולכן, חברי הכנסת, אנא שבו במקומותיכם. אנחנו נצביע כעת על הצעת חוק הרבנות הראשית לישראל, הארכת כהונה של הרבנים הראשיים לישראל ושל חברי מועצת הרבנות הראשית לישראל, הוראת שעה, התשפ"ג 2023, בקריאה השלישית. חברי הכנסת כולם, נא שבו במקומותיכם. הצבעה. איתמר יבלבל. אם כן, 51 בעד. חבר הכנסת מלכיאלי, יש לך תקלה טכנית? אז אנחנו מוסיפים 52. 52 בעד, 29 נגד. אני קובע כי הצעת החוק הרבנות הראשית לישראל, הארכת כהונה של הרבנים הראשיים לישראל ושל חברי מועצת הרבנות הראשית לישראל, הוראת שעה, התשפ"ג 2023, התקבלה בקריאה השנייה והשלישית ותיכנס לספר החוקים.